אני רוצה להזמין לפה זמר שבאמת המון אנשים מכירים אותו, באמת כמעט אין מי שלא מכיר אותו, למרות שיש המון אנשים שלא שמעו עליו מעולם. הוא באמת הצלחה פנומנלית, עצומה, בשתיקת הכבישים בגלגלצ, הוא מספר אחד בשעות שבין 2 ל-3 בלילה, זה לא יאומן. אני רוצה להזמין לפה לבמה, לכל מחיאות הכפיים שלכם, את בן ארציאל סולומון! אהלן בן. היי מותק. בן, אתה הגדרת את עצמך בן ארציאל דוגמן, מארח בסושייה, משורר וזמר. בעיקר. בעיקר זמר. לא, בעיקר מארח בסושייה. כן, יש לי, כאילו זה, אתה יודע, עבודה מועדפת וכזה. כן, אבל באמת, בוא נדבר על הקריירה המוזיקלית שלך. אתה שחררת את אחת היצירות המוזיקליות החשובות של התקופה האחרונה. כן. חיפה 86, זה האלבום שלך, ספר לנו עליו. אוקיי, חיפה 86, שלמעשה כתבתי אותו אוקיי, חיפה 86, זה בעצם, קוראים לזה חיפה 86, אבל אני כתבתי אותו בתל אביב 98, בשנת 2007. וזה כאילו דברים שכאילו, אני מאמין שהדיסק הזה תפס כי הוא מדבר לכל, יש בו תכנים כאילו שמדברים לכל אחד, כל אחד, כל אחת, אם הם גרים בתל אביב, בין פלורנטין לבבלי, ואם הם בני 19 וחצי, ולא עושים צבא. טוב, אבל וטבעונים. כן, אבל על מה הוא מדבר, הדיסק? במה הוא מתעסק? אני מתעסק בעיקר בדברים כאילו פנימיים. אתה יודע, דברים מהלב, דברים מהבטן, מהראש, מהירח לפעמים, ציפורן חודרנית. כאילו, ואני כותב כאילו בעיקר בעקבות דברים שקרו לי. חוויות אישיות שלך. חוויות אישיות, למשל כאילו, הנה, פרק מספר 6, אתם שמעת את זה? השיר מציצה בחלון. אז קרה לי בעקבות, אתה יודע, אני הלכתי ברחוב וראיתי איזה מישהי מציצה בחלון, וכזה איך שהיא הסיטה את האבילון, אני כאילו כתבתי על זה. מצוין. כן. נפלא. אז טוב, אבל אתה פה בשביל... כן, אז מה נשמע? מה? מה נשמע? בסדר, מה איתך? הכל טוב. בגדול בסדר, אתה יודע, רבתי עם נתנאל שוב. מי זה נתנאל? המפיק שלי. אבל לא, אתה לא רוצה שאני אשיר משהו? כן, השיר, אתה תשיר את רטרוספקטיבה. כן. זה השיר, זה שיר שמתעסק בזיכרון, שהוא באמת אחת מהחוויות האנושיות החזקות, ואתה אומר שהשירים שלך הם נובעים מתוך אירועים וחוויות שקרו לך, אז מתוך מה נכתב השיר הזה? אני לא זוכר. בן ארציאל סולומון, רטרוספקטיבה. זוכר את נובמבר בגיל 5, דורך על קקי של כלב וקורא לזה מוקש, חושב עלייך, על עינייך היפות, מרוב התרגשות דרכתי על קיפוד. זוכר את דצמבר בתיכון העירוני, חושב שוב עלייך ומרגיש קצת פניני, משתרע על פסנתר באולם המופעים עד שנכנס הפסנתרן והיה לו נעים. אהבה, פתאום יש לי שפשפת, פתאום יש לי בחילה וכאב ראש, פתאום את יפה, כל כך יפה, ואני שוטט ראש, פתאום אני שונא אותך, פתאום את אוהבת אותי ורוצה רק לאחוז, אני אלרגי ללקטוז. זוכר את מאי ויוני התאומות ממול,
יושב איתם בבר ומרגיש קצת מסטול. הם הזמינו אותי לישון בכפיות, אבל סירבתי כי פתאום נכנסה לי קצת עצבות בלב, אז העדפתי לשבת בסושייה שלי ולאכול שם אטריות. אהבה, פתאום יש לי שפשפת, פתאום יש לי בחילה וכאב ראש, פתאום את יפה, כל כך יפה, ואני שותתי ראש, פתאום אני שונא אותך, פתאום את אוהבת אותי ורוצה רק לאחוז, אני אלרגי ללקטוז. עמוק בלב עוד זוכר את התחושה של החבר שלך ושל מרכך כביסה. אלוהים דווקא טוב לי, אני לא מתלונן, רק תגיד לי למה. אני מסכן, אני מסכן, אני מסכן, כן, כן. זוכרים איך התחלתי בבית הראשון, שרתי 2 שורות, הופס, הגעתי לפזמון. הכל היה פשוט, כל כך פשוט, עד שפתאום אמרתי סקובי דובי דוד. זוכרים שאמרתי סקובי דובי דוד, לא הבנתם למה, אבל תתמודדו. זוכרים שאמרתי שתתמודדו, זה היה קצת אחרי הסקובי דובי דוד. זוכרים איך לפני שנייה לקחתי נשימה, זוכרים איך לפני שנייה לקחתי נשימה, זוכרים איך לפני, זוכרים איך, זוכרים זו אהבה. ואתם, פתאום יש לי שפשפת, פתאום יש לי דליפה וכאב ראש, פתאום את יפה, כל כך יפה, ואני שותתי ראש, פתאום אני שונא אותך, פתאום את אוהבת אותי ורוצה רק לאחוז. אני גם אלרגי לאגוז.